על החזרה לכל היישובים, גם בדרום, גם בצפון. אחד, צריך לחזור למצב אחר, ולחזור גם לביטחון וגם לתחושת ביטחון. יש דרך צבאית לעשות את זה. ההתחלה שלה, זה גם מה שאתם עושים כאן, לפגוע, להרתיע, להרוג פעילי חיזבאללה, להראות העליונות שלנו, ויכולה לבוא גם בתצורה של מתקפה והתקפה ומלחמה, ויכול להיות שעל פני הזמן זה יקבל גם תקופות ופתרונות אחרים, כי אנחנו במיקוד בין הזירות על דברים אחרים. מדינת ישראל אף פעם לא לקחה ואמרה, מלחמה זה הפתרון הראשון שננסה, אבל אנחנו מבינים שבמצב כאן זה צריך להיגמר בשינוי מצב מאוד מאוד ברור. וכן, קרה דבר מאוד קשה שהוא אומר לנו, יש מקרים שנכון להשתמש בכלי הזה במלוא העוצמה שלו. אנחנו בעזה משתמשים בו, אני לא רוצה להגיד במלוא העוצמה, אבל בעוצמות רבות מאוד, וגם עם הישגים יפים.